איך צום יכול לשפר לכם את הבריאות ולרפא מחלות כרוניות. מה קורה בגוף בזמן צום, איך מתחילים ואיך מסיימים. צום ככלי טיפולי עדיין לא פופולרי בקרב הציבור ובטח שלא בקרב הרפואה המערבית. אנשים רבים ששומעים שצמתי 5 ימים ממש נדהמים ולא מאמינים שזה אפשרי בכלל. יש פחד ואמונה שחייבים לאכול כל הזמן ושצום זה דבר מסוכן. האמת היא שגוף האדם נועד לצום. יש לו יכולת הישרדותית מובנית לצום, והוא מכונה אצל אנשי הבריאות הטבעית כהמנתח של הטבע. חיות בטבע שהן פצועות לא אוכלות, הן צמות, זה אינסטינקט טבעי שיש להן. הרבה פעמים שאנחנו חולים אין לנו תיאבון, וזה לא סתם. עיכול מזון הוא גוזל אנרגיה ענקי, ובזמן מחלה הגוף צריך את האנרגיה לריפוי, ויש לו מספיק אנרגיה פנימית, הזנה פנימית, עיכול עצמי, מה שנקרא אוטופגיה, אבל זה קורה רק בזמן צום. אז מה קורה לגוף בצום? הנה כל השלבים בגדול. ב-12 שעות הראשונות לא באמת קורה משהו. יש שימוש במזון שאכלנו, שימוש מועט במאגרי הסוכר, מאגרי הגליקוגן בגוף, ירידה קטנה של הסוכר בדם, והתחלה קטנה של שריפת שומן. אחרי 18 שעות, שימוש במאגרי הסוכר, מאגרי הגליקוגן עולה, יש גם עלייה בפירוק שומן וייצור קיטונים, הדלקתיות בגוף מתחילה לרדת מעט, הורמון הגדילה מתחיל לעלות מעט, מתחיל איזשהו תיקון של DNA, אוטופגיה, עיכול עצמי, גם בתחילת דרכה, יש גם התחלה של תיקון תאי מוח ושיפור הקשרים ביניהם. לאחר 24 שעות עלייה נוספת באוטופגיה, ממש כמו צוות ניקיון שממחזר רעלים, שממחזר תאים חולים לאנרגיה ולצרכים אחרים. יש עלייה נוספת בהורמון הגדילה, עלייה נוספת בשימוש מאגרי השומן, וגם בתיקון ושיפור הקשרים בתאי המוח. חשוב להבין שהגוף חייב אנרגיה כל הזמן, והוא מוצא אותה ברעלים, בתאים חולים, ברקמות פצועות, וככה בעצם מתחולל הריפוי הטבעי בזמן צום. לאחר 48 שעות של צום, הורמון הגדילה עולה ב-500%, מה שאומר יעילות גדולה יותר בתיקון וחידוש תאים, אוטופגיה עולה משמעותית, מה שאומר ניקוי רעלים, חידוש רקמות, שימוש בשומנים עולה משמעותית, וגדילה ושיפור של קשרים בתאי המוח גם עולה משמעותית. לאחר 72 שעות, 3 ימים מלאים של צום, כל התהליכים שהזכרנו מתחילים לתת קיק רציני, ודבר חדש מתחיל לעלות משמעותית, שזה שימוש בתאי אם, בתאי גזע, מה שאומר אוטופגיה עמוקה, פירוק תאים חולים ובנייה של רקמות חדשות מתאי אם. פה מתחיל ריפוי מחלות בצורה אינטנסיבית. תחושת הרעב יורדת משמעותית. לרוב עד 3 ימים אין סכנה משמעותית, אלא אם המצב באמת בעייתי כמו מחלות כרוניות ועודף משקל קיצוני. נקודות שחשוב לציין, זה לא שחור לבן, בכל שלב יש פחות או יותר מכל השלבים. למשל, גם בשגרת אכילה יהיה חידוש וריפוי ברמה מסוימת. במהלך הצום, במיוחד בימים הראשונים, יהיה לנו קרייב למזון. זה רגעי וחולף תוך רבע שעה 20 דקות. אז לנשום, לשתות מים וזה עובר. ככל שתכינו את הגוף ואת המיינד שלכם, יהיה לכם קל יותר. הכנה פיזית, קודם בשינוי תזונתי, דגש על איכות המזון, צירופים נכונים, זמני אכילה, צום לסירוגין, אפשר להתחיל ב-10-14, אחרי זה לעבור ל-8-16, אחרי זה לעבור ל-6-18, מה שאומר 2 ארוחות מזינות ביום, וזהו. אפשר גם להסתפק בארוחה אחת ביום ולצום 23 שעות, אין עם זה שום בעיה, אם עושים את זה נכון ובהדרגתיות, כדי לא ליצור מצב של עומס רעילות. יש תהליך למידה, הגוף לומד לצום. אפשר להתחיל לשלב 40 שעות צום, פעם בשבוע, פעם בשבועיים, נגיד מיום שבת בערב עד יום שני בבוקר, פשוט מוותרים על יום אחד של אכילה. לאחר תקופה אפשר לנסות 3 ימים רצופים. הכנה מנטלית, זה אומר קודם כל
לדעת ולהבין על צום מה קורה בגוף. כשמבינים, אין פחד. שיח פנימי מקדם בזמן הצום וגם לפני הצום, נשים לב למחשבות שלנו. ואם הן שליליות ואם הן מגבילות, אז לשנות אותן. אם אני חושב שצום זה מסוכן ולא בריא, אז אני בכלל לא אגש לצום. שבירת צום נכונה, ההמלצה היא תמיד בבוקר, בתחילת היום ולא בערב. אפשר להתחיל עם פרי מונו סוג אחד בכמות קטנה, כל כמה שעות. אפשר גם לשבור עם מיצי פירות וירקות, ובהדרגה לעלות כמויות ומזונות אחרים. מומלץ לקחת ליווי מאיש בריאות טבעית שיש לו ניסיון בצומות, במיוחד במקרים של חולי כרוני ועודף משקל גדול. אני אישית מלווה עד שבוע ימים של צום, כי זה מה שאני עברתי. עד היום עשיתי 4 צומות ארוכים והרבה מאוד צומות קצרים של 40 שעות עד 3 ימים. ברגיל אני חי 6-18, 5-19. זהו חברים, מקווה שהדברים קצת יותר ברורים. אני כאן לכל שאלה והתייעצות, רק שתהיו לי בריאים.